הייתי, התלבטתי אם לעשות את הקורסים מתמחה או עם מחשבות, ובסופו של דבר החלטתי ללכת עם מחשבות, ואני הכי מרוצה בעולם. שני הצוות שליווה אותי, ואמר לי שבוודאות אני יכולה להיות רגועה, ושיש צוות של עורכי דין מעולים שמלווים, הוא היה מדהים, הוא מרגיע, הוא מקצועי, כל יום הוא יצר איתנו קשר לראות את מה אנחנו עושים בחומר, הוא נתן לנו ליווי לאורך כל התקופה, באמת שאין לי מילים, ובסופו של דבר התוצאה הוכיחה את עצמה הכי טובה.